את לא יכולה לפספס את הפרט הזה. יש לתיק חלוקה פנימית, תיק אריזונה שולדר בג. התיק עשוי מאורות ויג'יטליים, יש לו רצועת כתף מאוד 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 מיוחדת. יש לו תוספת של צ'ארם, התיק עם סגירה מוחלטת, כמו שכולכן מחפשות ואוהבות, עם 2 מגנטים. בפנים יש חלוקה, ממש מחיצת חלוקה מסודרת לתיק, ועוד כיס סגור. כמובן המתקן המפורסם שלנו למפתח. יש לנו עוד רצועה. אז לכל מי שחששה שאפשר ללכת עם התיק רק על הכתף, אפשר ללכת איתו גם עם רצועת קרוס, וזה תיק שבהחלט אפשר להמשיך איתו לכל ארוחת ערב, הצגה, תיאטרון. אפשר לפרק את רצועת הכתף וללכת עם התיק כמו קלאץ'.